תחת איתור כספים על שמי, ניתן למצוא חשבונות בנקים ותוכניות חיסכון לא פעילים הרשומים על שמי. לביצוע איתור כספים, יש להיכנס לקישור חיפוש כספים על שמי. זהו מסך הזנת הפרטים האישיים אותו יש למלא לביצוע החיפוש. ראשית, יש להזין את מספר תעודת הזהות המלא, כולל ספרת ביקורת. לאחר מכן, יש להזין את תוקף הנפקת תעודת הזהות. שימו לב, יש להזין את התאריך כפי שהוא מוצג בתעודה האחרונה שהונפקה על ידי משרד הפנים. ניתן לראות תאריך זה בחלקה התחתון של התעודה. ‫במידה ומדובר בקטין אשר טרם הונפקה לו תעודת זהות, יש להזין ערך נתון חסר. ‫לשם ההדגמה, אנו נבצע כניסה במספר תעודת זהות לדוגמה, אשר התעודה שלו הונפקה ‫ב-1 בינואר 2001. לאחר מכן, יש לענות על שאלות הזיהוי. השאלה הראשונה האם הונפק לך דרכון בשלוש השנים האחרונות? ניתן לראות את תאריך הנפקה של הדרכון בחלקו התחתון. שאלה שנייה, יש לענות האם יצאת מהארץ בשלוש השנים האחרונות? בדוגמה שלנו נזין כי לא הונפק דרכון בשלוש השנים האחרונות, אך כן מוצע יציאה מהארץ. כל הנתונים האישיים שהוזנו בדף מתעדכנים על ידי משרד הפנים אחת לחודש לערך, במידה ובוצע שינוי באחד או יותר מהפרטים לפני זמן העדכון, יש לעדכן במערכת את הפרטים לפי הנתונים הישנים. במידה ופרטים אלו אינם ידועים, יש לפנות למשרד הפנים לקבלם. במידה ואחד הפרטים, אודות הדרכון או יציאה מהארץ אינם ידועים, יש לפנות למשרד הפנים למילוי תופס קבלת פרטים דרך אתר www.piba.gov.il יש לענות על שאלת העימות ולהעתיק את שדה הטקסט המופיע על המסך. למתקשים בקריאת הטקסט ניתן להקיש על כפתור האזנה להקראת התווים או להחליפם בלחיצה על כפתור שינוי הטקסט. שים לב, מטעמי פרטיות המערכת תאפשר עד עשרה חיפושים לכל תעודת זהות. הודעה בדבר מספר הכניסות הנותרות תינתן בכל חיפוש. לאחר עשר כניסות המערכת תנעל אפשרות חיפוש לאותה תעודת זהות. כדי לחסוך כניסות המערכת מאפשרת שמירת הוצאות חיפוש שיתקבלו על אפשרות זאת נדבר בהמשך. לקבלת פרטים נוספים אודות כל אחד מהשדות ניתן להקיש על צלמית סימן השאלה בסמוך לשדה המבוקש. לסיום וביצוע החיפוש יש לאשר את תקנון האתר ולהקיש על כפתור החיפוש. הודעה בדבר מספר החיפושים הנוספים שנותרו לאחר חיפוש זה תוצג בחלונית. יש לאשר את ההודעה וללחוץ על כפתור לתוצאות החיפוש. בדף התוצאות נקבל טבלה ובה רשימת כל החשבונות ותוכניות החיסכון הרלוונטיים לחיפוש, המשויכים לפרטי תעודת הזהות שהוזנה. בכל שורת חשבון יירשם שם הבנק בו נמצא החשבון ודרכי יצירת הקשר עמו. שים לב כי הנתונים אודות החשבונות המוצגים באתר מתקבלים מהבנקים והם נמצאים באחריותם. ניתן לשמור את תוצאות החיפוש בשלוש דרכים על ידי הדפסת טבלת החשבונות במדפסת הביתית, הורדת התוצאות כקובץ אקסל, או שליחתם לתיבת המייל האישי. אנו ממליצים לייצא את הנתונים כדי לאפשר לצפות בהם בנוחות ולמטרות שמירה ומעקב. ניתן לעבור בין תוצאות חשבונות בנקים לתוצאות חיפוש תוכניות חיסכון על ידי לחיצה על כפתור המעבר. מעבר בין הדפים אינו יוריד ממכסת החיפושים המאושרת על ידי המערכת. לפרטים נוספים ניתן להיכנס לדף שאלות ותשובות או לדף צור קשר הנמצא בתחתית העמוד.